למה לא חומתי בחדיים מדריך הגחית בתפקח באודה לה, שקיר עלה חדיה סלאמה. אדיות ליחה הקיית אילה מן קאווה, את לישנת ימא אטור. אסחת את דתרי, קאווה את ארבע, את קורש בניין. שמת הקיית אילה תרי אחונוות. כנה שאתווה לתרי בנוני. ودورا بر 18 شنوا واسورا بر شواصر اخواتك يا زي والخدام مدرستا رابا خباني والكسود علي اخونا جورا لبخا سباي قريانا ان خلانا وبغري كت اخونا زورا ابنت باجيري و ان خلانا وبقريتا وبيرباني רבא גאי כי מעלב וקע אחונה והירוע לבדרסאטו. חיומה אחונוותה בלי גאו בדרסא גובטה, תילון כסלי חכמה מנחורה ותה. וחזילון בקראיינה אחונה זעורה היורה לקע דוגורה. חמן חורה ותה מרה כדוחינה כאחונה זעורה. בחשבת בושכה לענבת בדרסוך מן אחונוך, ין בית מחזית לגענוך קטן. יבטל להרגיבת אחונה גורה ומרה, אך גורה ותשנה, ואתך אללה ותמנה, ובקלסוך כמו אהו היורוכי. אחונה גורה בשמת את אהה מזמן נחפלה, ומקב קרבה מרה, אנה לבן סניקה להיג'נשה, ושקל לכתב ופלטלה. אחונה זעורה, כתחזילה לקרבת אחונה, ופלטה מן תאוונה, מרה כחורוואטו, כחורוואטת אחונה. אחתון לטון חורוואטה שערירה. אלא על דיאנה ודריאנה תפולה גבל נשא. מנבר שמת את אהה חברה, פלוטלון ווילון תענויה ומפסומה באהה שולה. תית לרמשה ווילה חדן התחלת את חרמשה, בבא ימא ובנו נטילון אל סופרה ושורילון בחלה לחמה. בבא דיה לחזילה את בנונו לנה תענויה והמזומה אך יומה נכינה. ודילה את עטווה ויחה דורשה בילה. גשקלה גופת את ברונה גורה ובוקרה. ברוני מו קוומה לאדיו? ברונה מרה חמן דילה לביה. אגה בבא גשקלה גופת את או סורה ובוקרה. בוקרה, ברוני מו ויהיה לאדיום, ברונה סורה מודי לכל תקוומה. בבא כתבליגה בחלטה מרקה ברונה גורה. ברוני כמה גאית לי במנוח תיירת לי, בחשבון תשולי. ברונה מרה רבא גאי בבי, גא בבא מרה עדיה אנה ואת דרך שרח מעודלה ואת אנה גורה ומנוח. ופ אנה לבן סניק על צ'ונה שאת הירי, אמן ופלפון. ימוכון כמה גאית לבטלה את הירי תונקאטו בקראת את כתבה. ופ אי צ'רח ואת גורתה למנוחון. תמון כולן צ'רח מעודלה. נחפלון אחון ועטב עניהם זמנה, וטלבלון פאכלתה ומודילון דלפשי אולדיה ולא עודי רחמותה ינחורבותה אמחורבתת לספי. ובחר את הבבא מרק אבנונו כולם סניקה וכלעודה לה. נשאלה נח בלפתת חמנדי תחלתה. היורון כעודה לה את הריתון חילנה.
וחובנה עדיה וחלוסה פעודה. המתנפסים הרבה היה הפנטיבה פרחלה ופנטיבה קרית הנה את לחדר סלימנה. עדיה אמרה נכון חכמה מטלה, הנה אמאיה, איתן מטלה אמאיה, יני נאשה פשיטנה מירו ומזמו, איתן מטלה את חכימה, נאשה ריפה פרמיאנה כתבה אני נקריבו, איתן מטלה אינה אמן כתבה קדישה. أنا بتأمر إنه خون شو مثل من مثل أمي يعني أما ناشة بسيطة من الخدمة قامتا قرأتا ويدالون ملكتا إيدو بشتالا بجواية دتري جل الوريدة كفالت طلع بقرن من كودنا باب خماني له מראים מיסוס תלה. את ארפה, את יתנווה מודי לג'וואבי להמזמנה. את חמשה, מושאל את רבה לבא שלה. את אשתה, זוזה מולה מן מסג'ד פלטילה. את שווה, את צרי, עזה, רישו אופקופל את ראיה כחקה לה. ואוויתון רבה בסימה, הוא אתליהי ומשפלתון חיות רנה מנדיאנת נער וכבדי יוחון. ואוויתון בסימה רבה, וספרחל שאו עד בתאי לבחיל דלת הפחודה לסלמת, וחדיה וחייתון וחיה עטו. בסימה רבה. בסימת הרבה תאיולה.